אתר ארכיאולוגי במרכז קדומים נמצא במצב מחפיר, מוזנח, מסוכן לכל המתקרב. הנה המרכז של האתר הארכיאולוגי בית הבד, המרכיבים של בית הבד, שני הים, לים היה, בעל הים היו הממל, כפי שתוכלו לראות בהמשך, והם היו מסובבים אותם ומגיעים ומביאים לידי עצירת הזיתים ויצירת השמן. זה הממל היפה שבמרכז קדומים, הנה עוד אחד. תוכלו למצוא כאלה בהרבה גינות פרטיות מאחור הכניסה לממל. כל המתחם שאתם תראו פה זה מבנה של בית חבא בעל שני קומות, למטה בית הבד, מאחוריו מקווה מים, אתם רואים פה מקווים לגרת ממים, ובקומה השנייה היה המגורים. בכלל כל הספקת המים באזור הזה היא מבורות מים, מכיוון שמעיינות כמעט ואין פה, יש אחד כאן בעליית טיל, אבל זה הכל. ובית החווה הוא היה של אדם עשיר כנראה, מכיוון שנמצאו בו אבנים מסוטטות היטב. אמנם חלק של האבנים כבר לא נמצאות באתר, תוכלו למצוא אותם בבתים של הכפרים הערביים בסביבה. באזור של האתר, לא בחלק הזה, בחלק הנמוך יותר, יש שורה של אבני גזית יפות והן מכוונות לכיוון הגריזים. סבורים שאלו היו שריד של בית כנסת. הנה עוד אבנים יפות, הנה הכניסה לבניין. כאשר עוברים באתר הזה, כאשר הוא נקי ומשופץ, מתרשמים עד כמה הבונים של בית החווה השקיעו בעיצוב האבנים. הרוב אבני קיר, אבל אבני גיר, אבל יש כמה מקומות שיש גם אבני קורקה, יכול להיות הביאו אותם מרחוק יותר. הנה עוד פעם החלקים של בית הבד, חלקים מרשימים, ממש יפה להיות פה. בדרך כלל מי שביקר בקדומים נהג להיכנס לאתר, לא לפגוש את הקוצים כפי שאתם רואים פה, וממנו להשקיף על פני כל קדומים. הנה בית הבד, חזרנו לבית הבד. השמן הזית המשובח שגדל בשומרון גם מתבטא בשמות של היישובים, כמו מסחה, משחה. כלומר, השמן שהופק פה היה שמן משובח ביותר. הנה הכניסה לבית, תוכלו לראות את שני האבנים של הדלת. עוד אבנים, הנה ספסול קטן, זה מקום שאפשר היה לשים עליו קט קטן. יש כאלה ברוב האתרי העתיקות בשומרון, אפשר למצוא את הספסולים האלה. הצמחיית הבר מסביב היא מאוד מסוכנת, כיוון שאפשר לשים את הרגל על צמח ולמצוא את עצמך בתוך בור, עם רגל שבורה או לא, בכל מקרה תהיה בתוך הבור. הזנחה באתר הזה היא איומה. אתר יפה, כפי שאתם תוכלו לראות בתמונות בסוף הסרטון, שצולמו כאשר האתר היה משופץ. תראו שמצבו של האתר היה יכול להיות יפה, והיה אפשר להקים פה גן ארכיאולוגי לתפארת. בית החווה השומרוני בקדומים הוא חלק מרשת יישובים שומרונים. הנה עצרתי רגע, הגענו פה למערה בקצה האתר. פתח המערה מכוסה לידי גדר מלאכותית. ייתכן מאוד שאם הגדר הזאת תוסר, ימצאו בפנים שרידים מהתקופה השומרונית. בבור אחר שנמצא בקדומים נמצאו שלדים של עשרות
גברים, נשים וילדים שכנראה נרצחו במרד השומרוני שפרץ פה במאה החמישית וחיסל את היישוב השומרוני בשומרון. הנה מרכז החווה, בצד שמאל בניין, מבנה, כנראה מבנה שירותים, יש שם בין האבנים ישנם רווחים, אולי המקום שבו קשרו את הבהמות, או מחסן. ובכן, מצד שמאל המחסן, מצד ימין בית הבד, בקומה ראשונה בית הבד, בקומה שנייה המגורים של בעל החווה. בכלל, בכל אזור דומים מצאו כשישה עד שמונה בתי בד, מקוות טהרה אין סוף, כל השמן שיצא מפה היה טהור, מזוקק, ואולי אפילו לשימוש היהודים. מאחורי החווה, הסביבה של קדומים, הנה עוד קיר אבן יפה, עוד פעם מבט על בית הבת, מבט על, על ההרים מסביב לקדומים. אני חוזר רק, קדומים נמצאת בתוך אזור שומרוני של ארבע כפרים, חג'ה, בית מיזן, עצפה ממערב לקדומים וג'ית. ארבעת היישובים האלה ידועים טוב. הנה הכניסה לאתר, חופשייה לכל ילד, לכל נער שעלול פה לשבור את המפרקת שלו. אני מקווה שאפשר יהיה לשפץ את המקום הזה ובינתיים אולי לסגור אותו, זה סכנת נפשות להיכנס פה. נכנסתי לפה על מנת להדגים בפניכם את מצבו האגום של האתר. נראה, אולי המועצה המקומית שלנו תוכל להשפיע על קצין מטה ארכיאולוגיה, או שאולי היא בעצמה תעשה משהו למען שיפוץ המקום. בינתיים הסכנה, סכנה, סכנה, הכניסה אסורה. נא לא להיכנס. הנה מפת האתר היפה שהוצב פה כאשר שוקם. אתר, פה התיאור. שני הלוחות האלה נמצאות בכניסה במרכז היישוב. חלק בבית הבת. הנה, כאן כאשר היה הכל נקי ומשופץ. כך היה יכול לראות האתר. עוד פעם מקוואות מאחורה. זה כבר במוזיאון קדומי. והנה הקיר היפה, שהיום אי אפשר להתקרב אליו. ופה בית בד, דגם מרמת אביב. אסיים שוב, לא להיכנס לאתר. השער פתוח, אבל זה סכנת נפשות להיות פה.